סלט עגבניות שרי ים תיכוני, מהיר טעים ובריא, עם שמן זית, בייבי מוצרלה, פסטו ותבלינים, ניתן להכין גם עם צפתית או עם בולגרית. בקלי קלות יש לכם סלט מאוד רענן, מאוד מהיר, מאוד בריא, קל להכנה, שכל אחד יכול להכין בקלי קלות. נסו ותהנו. תיאבון. אז כך, יש לי כמה עגבניות שרי תמר, אפשר עגבניות רגילות, או שאתם חותכים לפרוסות, או של חצאים, או שככה לרוחב, לפרוסות לרוחב, את הקטנות אפשר לחצאים, מה שיותר גדולות, אז תשאירו את זה פרוסות. אנחנו לא צריכים כזה גודל. בביס, אז לחתוך. שהעגבניות יהיו יציבות, לא רכות, שיצא לנו טעים. אז אני ככה אסיים לי לפרוס את כל העגבניות. יש לי גם בצל סגול, אני לא רוצה את הכל, שלא יהיה יותר מדי חריף. אז אני לוקחת חתיכה ולפרוסות רצועות דקות מאוד, תיזהרו על הידיים כי אני לא רוצה שהוא יהיה לי יותר מדי משתלט על המנה, אז אני חותכת דק, אפשר אפילו פחות מי שרוצה פחות בצל, ככה לקוביות קטנות, קטנות מאוד. אז זהו, בצורה הזו, תראו איזה קוביות. אני אסיים לי עם העגבניות שרי, ואנחנו נמשיך. זה מאוד קל להכנה, וטעים ובריא. שמתי את העגבניות והבצל בצלחת, או שאתם שמים בקערה. עכשיו אני מוסיפה מעט פלפל שחור, אפשר קצת שום קטוש מי שרוצה, לא חייב. אני מוסיפה גם מלח מעט, אפשר להוסיף גם פסטו מי שרוצה, מעט שמן זית, כף בערך או טיפה. אני יכולה להוסיף פסטו כמו שאמרתי, מי שיש לו פסטו ככה קצת, שייתן עוד איזה מין כפית, ייתן טעם טוב. את הכל מערבבים. אז או שאתם בקערה מערבבים וככה לשפוך לצלחת הגשה, או שבדרך הזו, כל אחד שיעשה לפי מה שנראה לו. העיקר שהכל יצופה ככה היטב עם השמן והפסטו והדברים הטעימים שיש כאן. עכשיו מה שאני עושה זה פשוט, יש לי כאן כדורי בייבי מוצרלה, או שאתם מפזרים בולגרית, מה שיש לכם. או צפתית אפשר, אז לשיקולכם. זה מאוד מהיר, מאוד בריא, מאוד טעים, הכל פרשי, ים תיכוני. ואתם לא חייבים את כל האריזה. עכשיו יש לי כאן קצת בזיליקום שאפשר איתו פשוט לקשט את המנה, שייתן לנו רעננות.
זה גם טעם, כן? עלים קטנים, אפשר לקצוץ אותם, אבל לא מראש, כדי שהם לא ישחירו לנו. וקישוט. ותראו איזה סלט טעים, סלט של עגבניות שרי, עם בייבי מוצרלה, ובצל, שמן זית, סלט ים תיכוני נהדר, גם אתם יכולים להכין בקלי קלות. סלט עגבניות שרי ים תיכוני, מהיר טעים וברי, עם שמן זית, בייבי מוצרלה, פסטו ותבלינים, ניתן להכין גם עם צפתית או עם בולגרית. בקלי קלות יש לכם סלט מאוד רענן, מאוד מהיר, מאוד בריא, קל להכנה, שכל אחד יכול להכין בקלי קלות. נסו ותהנו. תיאבון.